וירא בוקר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא להם לעשות. ספרים חיים, ברוך אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגף ולאמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וארצה בנו, ושבת קודשו בא וברצון החילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה לבקרי קודש, זכר לציון במצרים. באנו בחרת אותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך אהבה ורצון מקדש Oded, the nurse said that you shouldn't give too much to Safta so she doesn't get drunk. That's what she said. That's what she said. סבא. איך, למה אתה משקר אבל? זה לא ממש טעים, ממש ניצן אביב. נו, זה לא נבין. זה ניצן אביב חמוץ. כן? שנה שעברה. מה אמרת עכשיו? תקשיב, זה לא תופס על כזה. Okay, I opened the wrong bell. If you weren't feeling, you want to make